בפרשת וישלח, כאשר יעקב אבינו חזר לארץ, הם היו צריכים לעבור דרך מקום שנקרא נחל יבוק. זה קרוב מאוד לכניסה לארץ ישראל, היום זה נמצא במדינת ירדן. יעקב אבינו העביר את כל המחנה, אנשים והילדים, הצון והטף, הכל העביר את מעבר יבוק. אחרי שהוא עבר את זה בלילה, שם לב יעקב שהוא שכח שתי פחים קטנים. אומרת התורה שיעקב אבינו חזר לבדו בלילה לשתי הפחים הקטנים, ועל זה כתוב, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. החז"ל אומרים, מי זה האיש הזה שנאבק איתו? הסמך מם. בזוהר הקדוש כתוב שבא להיאבק עם יעקב אבינו הסמך מם, והלמד יוד למד יוד תף, הנוקבה שלו באו ביחד. מעולם לא נאבק אדם מאבק כל כך גדול. אומר רבנו הארי הקדוש, מדוע יעקב בשביל שתי פחים קטנים, הוא היה כבר עשיר גדול, מדוע בשביל שתי פחים קטנים הוא חזר? ויש בזה סוד מאוד גדול, שעל פי הקבלה, הפחים האלה מרמזים על הנשמות הכי קשות לתיקון, זה הנשמות של העקבית הדמשיכה, ויעקב אבינו הלך להביא את הנשמות האלה. הוא הלך, הוא לא מוכן לוותר, הצדיק האמת לא מוכן לוותר על שום יהודי, ומסר את נפשו בלילה לבד, ללכת להביא את הנשמות האלה, שזה סוד הפחים, זה סוד תיקון הניצוצות והנשמות האחרונות של התיקון, והסמך מם הזה כועס על הצדיק. הוא אומר, גם את זה אתה רוצה, לקחת ממני את הכל, גם את זה אתה רוצה לקחת ממני, אבל זה הזכות שלנו, והמתנה הגדולה, שהצדיקים האמיתיים במשך הדורות, עד רבנו הקדוש, מוסרים את הנפש עבורנו. לכן, אומר רבנו הארי הקדוש, שעיקר הנשמות שנרמזות בסוד הפחים הקטנים, זה הנשמות של הדור שלנו, סוד הנשמות של העקבית הדמשיכה, שהצדיקים מוסרים את נפשם. מהי עבודתנו? להגיד, הריני מקשר. להודות לקדוש ברוך הוא ולצדיקים שהם מוסרים את הנפש, ועל ידי שאנחנו מתקשרים עם הצדיקים, אנחנו זוכים שהם פודים אותנו ומעלים אותנו מכל המקומות שבו אנחנו נמצאים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.